אישה של רחל ולאה. לא ראי זה, כראי זה. הצד השווה שבהם, שהם מאוד אהבו. אברהם אבינו התרתן עם שרה, שהוא הכיר אותה בעל פה. הרי היא הייתה מאומצת. מת הרן, הוא אימץ את לוט ואת שרה. כשהייתה ילדה, גדלה גדלה, התחתן איתה. לאמץ ילדה, אין בעיה. לאמץ נערה, שאלה. התחתן עם שרה, הכיר אותה בעל פה בלי שום הפתעה. שרה, יצחק. יצחק זה שידוך, אבל שידוך עיוור. לא כמו שעושים עכשיו שידוך, נפגשים, מדברים, לא. כשנפגשו רבקה ויצחק, זה כבר היה. ראתה אותו, נפלה מן הגמל, מרוב קדושתו. בכלל לא הכירו, על עיוור. בסוף כתוב ויהווה. רחל התאהב, ראה את רחל, מיד התאהב. והיו 7 שנים כימים אחדים. לאה זה בכפייה. ובבוקר, הנה היא לאה. הוא אמר לה, את לאה. בוקר טוב, ודאי אני לאה. אבל חשבתי להתחתן עם רחל. בחיים חושבים לפעמים דברים. רגע, אבל את מחליטה בשבילי? כן. כי אתה לא יודע להחליט טוב. אז אני מחליט בשבילך. לא מוצא חן בעיניך, אתה יכול לגרש. מה אתה אומר? מוצא חן. בסוף הוא אהב את לאה. אהב רחל מלאה, אבל אהב את לאה. מכאן אתה למד שיש 4 סוגי התחלות. אבל התחלה לא מעניינת אותנו. מה שמעניין אותנו זה ההמשך. וההמשך תלוי בבחירה החופשית של האדם. כדברי הפסיכולוגים, שאין בני זוג מתאימים, יש בני זוג שרוצים להתאים. ומשקיעים מאמץ. וזה פירוש התמיהה. למה הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות טובה לבן אדם? ושידע מראש, אם נתחתן, יהיה לו פה מספר, מה 45 הוא X, מה המספר שלך? מה 45 הוא Y. וואי, וגמרנו. כשאמרו לא יכול לעשות טובה. או אי אפשר ללכת למקובל ויגיד כן, לא. למה כשאמרו לא עשה את זה? כי זה תלוי בבחירה החופשית של האדם. אם הוא מתחתן, ואחר כך, אם הוא שרי. זה לא תלוי באף גורם אחר. אפשר להיות דומים, אפשר להיות שונים. מחלוקת. להתחתן עם דומה, או להתחתן עם שונה. נישואים אנדוגמיים, דומה אותה קבוצה. נישואים אקזוגמיים, בחוץ, קבוצה אחרת. אפשר ככה, אפשר ככה.
מהר"ל, ראשית דרך חיים, רבקה ויצחק, נישואים אקזוגמיים. הם היו מאוד מאוד שונים. יצחק צדיק נסתר. הוא לא מדבר אפילו. וכל התורה אולי דיבר פעם אחת. רבקה, היא מדברת, מנבר, אלה שוקת, רזה, עושה, פועלת, פעילה וכו'. וישחק, כנוס. והנה, בזכות זה נולד יעקב אבינו, אשר פי שניים ברוחו. ולפעמים דומים. יעקב ורחל דומים, יעקב ולאה לא דומים. זה לא משנה. גם זה דבר שאין לו סוף. הם מחפשים דומים. אולי יש יותר דומה, יותר דומה, יותר דומה. אז לא נתחתן לעולם. כנהוג בביצות. בירושלים יש ביצה, במונסי יש ביצה. הוא לא מצליח עם מי להתחתן. כי יש רינה, ויש דינה, ויש מינה, ויש לינה, ויש טינה, ויש סינה, וכולם טובות. מה שיש בזו אין בזו, מה שאין בזו, בסוף הוא לא מתחתן. הוא מחפש הכי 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 מתאים בעולם. לכן, אדם יש לו בחירה חופשית, מוחלטת, וכר הפעולה הראשי של הבחירה החופשית, זה בנישואין. שצריך לדעת, להסתדר עם אדם אחר. כדכתיב אמר הסנהדרין, כשאהבנו, יכולנו לישון יחד על רוחבו של סעיף. עכשיו, שאהבתנו התקררה, מיטה של 16, לא זה 15 גרמידה, לא מספקת. כשאוהבים, האינטימיות היא עונג רב. כשלא אוהבים, האינטימיות היא לזר. חיה ועזבי אותי, אתה עזוב אותי. גרים יחד בגירושים רגשיים. בחירה חופשית לאדם, איך לבנות את הנישואים. לא מדבר שהיא מתחתנת עם רוצח, בסדר. לא מדברים פה שרוב תלמידי הישיבה הם לא רוצחים, ואלה שרוצחים לא מספרים ולא יודעים. מדבר אנשים רגילים נורמליים. זה תלוי בבחירה החופשית שלה. הדבר הזה. והיו לבשר אחד, פקודה, רש"י, והיו לבשר אחד הילד, שהוא מורכב מבשר וזה, רמב"ן, והיו לבשר אחד, הם אוהבים. אז משניים הם נהפכים לאחד. אז אנחנו מברכים את החתן ואת הכלה, ואת הקטן ואת החלה, אותו דבר, שיזכו לבנות בית נאמן בישראל, ואנחנו נשמח לשמוע את החתן. הוא שאל אותי מה לדבר, אני יכול לדבר מה שאני רוצה? לא, מה אשתך רוצה? טוב.